לפני כשנה התכנס כוח חלוץ של מרצים ומרצות מאורנים לבדוק איך אפשר לשלב קורסי מוק בהוראה במכללה. כמה מאיתנו לא ידעו מהו מוק, לאחרים לא היה ברור מה הפוטנציאל הגלום בקורסים הללו, אם בכלל. אז נפגשנו, בדקנו, חקרנו, התייעצנו, התווכחנו, ולמדנו יחד תוך כדי ניסוי ותהייה. במהלך השנה הבנו שיש יותר מדרך אחת לעשות שימוש מושכל במוק, בוודאי אם אנחנו רוצים להפוך את הכלי הזה למשמעותי עבורנו, הן כמרצים, הממשיכים ללמוד ולהתפתח כל הזמן, והן עבור הסטודנטים שלנו, שעבורם למידה בסיוע טכנולוגי היא כבר לחם חוקם. אז מה עשינו? בדקנו שימוש במוק כבטקסטבוק, שילבנו הוראה של מוק שלם במהלך קורס, למדנו מגוון של מוקים בעצמנו, ואפילו התנסינו בפיתוח מוק משלנו. ועל כך תרחיב ענת. בכנס נתמקד ביצירה של מוק במסגרת קורס סמינריון בהוראת המתמטיקה, שהועבר לסטודנטיות בשנה הרביעית לתואר בשיתוף שתי מרצות מהחינוך המתמטי באורנים. הסטודנטים ערכו היכרות עם המוק ככלי למידה, בחרו נושא שמהווה מוקד קושי לתלמידים, יחס ופרופורציה. הם בדקו ונוכחו שחסרים קורסים או אין בכלל קורסים בנושא הזה, והתמקדו בבנייה של רצף של שיעורים בנושא עמוק. בהרצאה נציג את תהליכי היצירה, את החקר של הסטודנטים עד התוצר הסופי.